אני הייתי צריכה לראות את העולם על השטיח האדום, לקבל הכל, הכל בגדול, למצוא את עצמי בחור הכי שחור שאפשר למצוא. והיה לי בעיה גם לקחת שורה אחת של קוק יותר מדי ופשוט לא להיות. תמיד הדת הפחידה אותי. הדת הפחידה אותי מאוד כי אני חוטאת. זהו, אין סליחה על זה. אז בוא נהנה מהעולם. הייתי נשואה לאדם שמאוד אהבתי. הוא היה איש עסקים. השטיח האדום נפרס לרגליי. מרצדסים, פורשים, טיסות, כל הזמן. כמה שיותר מותגים, אם זה לא מותג, זה... הכל, מהכל, מהכל. Shop till we drop, אוקיי? Big time. אחרי כמה זמן גיליתי שלתרוק את הדלת של המרצדס ולמלא את הבגאז' בשקיות מהכיכר ולתרוק אותו, זה לא בדיוק נותן משהו מעבר ל-10 דקות, רבע שעה, דג, שעה וחצי של איזה יופי יש לי את זה. בן אדם שהייתי נשואה לו היה בשבילי הכל. אבל זה גם בא עם דרישות, ניתוחים פלסטיים, אל תחייכי כי יש לך קמטים בצדי העין, תעשי בוטוקס. רזה, ייצוגית, ברבי. לא ידעתי בדיוק מה זאת אהבה גם. פשוט מרגישה מתה בפנים. אז בולעים עוד קלונקס נגד את החרדות, ומחייכים גם שממש רוצים לבכות. אני אומרת לו, אז מה אנחנו עושים ליום הולדת שלך? והוא אומר לי, מתגרשים. ובזה התחיל המסע הרע שלי. מלא אלכוהול, מלא סמים, מלא חיים לא מוסריים בכלל. לא הצלחתי להבין למה אני חיה, מה המטרה פה בכלל. מה הקטע? לא היה שום אור, היה רק חושך. היה פשוט רק חושך. אמא ממשיכה להתפלל, אמא מתפללת כל הזמן. יום אחד אמרתי לה, אמא, יש לך תנ"ך? והעיניים נפתחו. ואמרתי, מה? אמרתי, כן, יש לך תנ"ך, אמא? תנ"ך, התנ"ך שקיבלתי בבית ספר, משהו, יש לך? אז היא אמרה לי, כן. לא ידעתי כלום מהברית החדשה. ישוע סולח לי על הכל, כאילו, וואו. הוא נתן את החיים שלו כדי שאני אחיה, כדי שלי יסלחו החטאים. וכמה שיותר קראתי, ככה הרגשתי שפשוט דברים נופלים ממני. נופלים, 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 נופלים. הכל מתקלף. לא הבנתי בעצמי מה קורה לי. ואז התחלתי להתפלל. ידעתי שאני צריכה לקום, למכור את כל מה שנשאר לי מהעבר, לעזוב הכל, להתפטר ולסוע. מצאתי עולם שלם שפשוט שווה לחיות בשבילו. פתאום היה אור, וזה פשוט שינה לי את החיים. אם זה התכשיטים ירדו, וכל השואו-אוף הזה ירד, אני יודעת היום שהקהל שאני חיה בשבילו זה אחד, וזה יהושע. אחרי 9 חודשים שבעצם לא היה לי כלום לעומת מה שהיה לי לפני זה, היה לי הכל. בשבילי ישוע זה לא דת. 1, 2, 3, תעשה או אל תעשה. הוא אהבה. זה בסדר, טעית? אתה יכול לבקש סליחה. וזה יסלח. זה היה מאוד מוזר בהתחלה, אבל בעצם לא, שהמסע שלי היה 9 חודשים, שזה הריון, ויצאתי בן אדם חדש. היום אני דניה ואני שמחה. ואני שמחה עם מה שיש לי. מודה לו, מודה לו, מודה לו. אני מאמינה שכל בן אדם שיבוא וישב איתי היום, יראה את הדניה של החדשה. הדניה של ישוע.